פרק ב', פסקה השלישית, בעמוד קופון ב', אומר המהר"ל במסכת פאה, אילו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, ואילו הן כיבוד אבהם וגמילות חסדים הבאת שלום בין אדם לחברו ותלמוד תורה כנגד כולם. אז הוא מונה פה, במשנה מונה שלושה דברים שהקרן, האדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, כיבוד אבהם, גמילות חסדים והבאת שלום בין אדם לחברו. אלה שלושה דברים שהם תחת קרן קיימת ותלמוד תורה כנגד כולם. דיין שקולה כנגד כל הדברים הללו, לכאורה יש בה בחינה של כולם. בגמרא, רמי לרבה לרב נחמן תנן, אילו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבאה, ואילו הם גיבודה והם גמילות חסדים והבאת שלום בין אדם לחברו, ותלמוד תורה כנגד כולם. עכשיו הגמרא במסגרת הקושיה מציעה את המקורות לדברים האלה. בכיבוד אבהם כתיב, מניין אנחנו יודעים שהאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. בכיבוד אבהם כתיב, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך. הואיל ויאריכון ימיך זה לעולם שכולו ארוך, אז ממילא למען ייטב לך זה בעולם הזה. בגמילות חסדים כתיב, רודף צדקה וחסד, ימצא חיים צדקה וכבוד. אז חיים זה לעולם הבא, אבל צדקה וכבוד זה בעולם הזה. באהבת שלום כתיב בקש שלום ורודפיו. ואמר רבי אבא, ואתיה רדיפה רדיפה, כתיב אך בקש שלום ורודפיו. וכתיב הטעם רודף צדקה וחסד וכולי. אז יצא שרדיפת שלום ורדיפת צדקה וחסד מנפיקים את אותה תוצאה, דהיינו חיים צדקה וכבוד. אשר על כן, אלה הדברים הללו כוללים גם קרן לעולם הבא, שזה דבר שהוא נכון לכל המצוות, אבל במצוות האלו בפרט יש לו גם פירות בעולם הזה. בתלמוד תורה כתיב, כי הוא חייך ואורך ימיך. אז יש לנו גם חיות וגם אורך ימים, הרי זה גם חיים בעולם הזה ואורך ימים לעולם הבא. אז עד כאן המקורות, עכשיו באה שאלת רבה, שואל רבה, אי האחי, זאת אומרת, אם המקורות לזה שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא מיוסדים על הכתובים שהבאנו לאלו, בפרט כיבוד אבהם שכתוב למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך, הרי שואל רבה, בשילוח הקן נמי כתיב למען ייטב לך וארכת ימים, אז למה התנא לא כלל שילוח הקן בכלל הדברים הללו? בוודאי ששילוח הקן הוא לא מסוג אותם הדברים, ואף על פי כן כתובים בו שתי הלשונות שכתובים בכיבוד אבהם, מתרץ את הגמרא תנא ושיער. לחינם הוא היה יכול לכלול שילוח הקן גם בדברים האלה, אבל הוא לא מנע את זה. אומרת הגמרא תני אילו דברים, אילו ולא אחרים. ואת אמר תנא ושיער, מילא אם הוא היה מונע אותם בלא לומר אילו הדברים שאדם אוכל פירות תאם ניחא, אבל כיוון שהוא ייחד את הדברים הללו מכלל שאר מצוות, אז בוודאי במקרה כזה לא שייך תנא ושיער, מתרץ את הגמרא אמר רב אידי. אמר רב אידי אסברה לי, אמרו צדיק כי טוב, כתוב בפסוק אמרו צדיק כי טוב, כפרי מעל עליהם יאכל, הוא אוי לרשע רע, כגמול ידיו יעשה לו, כך אומר הנביא בישעיהו. אז אומר רב אידי, הוא מסביר את זה כך, מה זה אמרו צדיק כי טוב, כפרי מעל עליהם יאכל, מה זה צדיק כי טוב? וכי יש צדיק טוב ויש צדיק שאינו טוב, הרי אם הוא לא טוב אז הוא גם לא צדיק, כן, גם בלא דעת, נפש לא טוב, אדם לא יכול להיות צדיק אם אין בו את הטוב. אם כן, אם הוא צדיק, כי טוב כפרי מעל אליהם יאכלו. אז משמע שיש איזשהו טוב שהוא תוספת על היותו צדיק. מסביר רב אידי, אלא טוב לשמיים וטוב לבריאות, זהו צדיק טוב. טוב לשמיים ורע לבריאות, הוא לא חייב להיות רע, כן, הוא לא טוב לבריאות, זה צדיק שאינו טוב. אז עד כאן, זאת אומרת, יוצא כך, אם הצדיק הזה הוא צדיק מפני שמעשיו הם גם טובים לבריאות, מלבד היותם טובים לשמיים, אז על זה נאמר כפרי מעל אליהם יאכלו, והצדיק הזה הוא צדיק שגם אוכל פירותיהם בעולם הזה, זה מה שמאפיין את המקרים הללו שהם גם טובים לשמיים וגם טובים לבריאות, מה שאין כן שילוח הקן, ממילא אני צריך לדרוש את למען ייטב לך והארכת ימים בשילוח הקן, שניהם
על העולם הבא, כמו שבאמת דרשו, לעולם שכולו טוב, לעולם שכולו ארוך. מה היחס בין עולם שכולו טוב ועולם שכולו ארוך, זה לא ענייננו עכשיו. זה ממילא מפיל את הדרשה גם למה ניתב לך וערכת הימין לגבי כיבודה והם, מפני שגם שם הייתי יכול לדרוש את הדרשה הזאת, אף על פי כן, כיוון שהאפיון של כיבודה והם הוא טוב לשמיים וטוב לבריאות, כי מושא המצווה הם הבריאות עצמם, דיינו אבי ואימו, לכן המצווה הזאת היא בכלל לימוד צדיק יטוב כפרי מעלליהם יאכלו, וזה היסוד של המשנה שבמצוות האלה שהם טוב לשמיים וטוב לבריאות, אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה כמו שתכף נראה. עכשיו המהר"ל נכנס לבאר את העובדה שהמצוות הללו מחולקות לשלושה, הרי אם איתה היינו יכולים לטעון בפשיטות, אילו דברים שאדם אוכל פירותם בעולם הזה, העושה מצוות בין אדם לחברו, מי שהרי הוא מקיים גם את הצעד החיובי, דיינו הציווי שיש בו, את רצון השם באשר הוא ציווה אותו, וגם בו זמנית הוא מיטיב עם הבריאות. למה המשנה ראתה לפרט שלוש דוגמאות מכלל שלל כל המצוות בין אדם לחברו, אם הם רק שלוש, כי הרי אילו כתוב, משמע שאין יותר, וכל השאר צריכים להיות תולדות של אותם שלוש, אבל אם הם שלוש, הם חייבים להיות חלוקות זו מזו, באופן שכל אחת איננה כלולה בחברתה, מובדלת ממנה, ועכשיו המהר"ל בא להסביר מה מייחד את אותם שלוש. אומר המהר"ל, דע, כי שלושה דברים שזכר אתן הם שלושה דברים אשר כוללים כל הטוב. זאת אומרת, אין יותר טוב מאשר בשלושה הללו. כל מה שתמצא אותו טוב הוא לא בשלושה, הוא תולד את השלושה. שלושה הם אבות לכל טובם של טובת הבריאות. למה שלושה? מסביר המהר"ל, האחד כאשר הוא מחויב בדבר לעשות הטוב, החלק השני הוא טוב אשר עושה על צד החסד, ולפנים משורת הדין לגמרי. ודבר זה הוא חלק שני. החלק השלישי הוא טוב אשר הוא ממוצע בין אלו שני הדברים, אשר אינם חיוב גמור כמו חלק ראשון, ואינו חסד גמור כמו חלק השני, אבל הוא כמו ממוצע, שהטוב הוא ראוי, אבל אינו מחויב. רק אם לא עשה הטוב, הוא היה כאן פחיתות בעולם. כן, כדרכו בקודש, הוא מחלק את זה לפי ג' קווין, יש טוב שהוא מחויב לעשות אותו. מבחינתך, אם אתה לא עושה אותו, אתה רע, או אתה רשע. אם אתה עושה אותו, אתה עושה טוב. אבל אתה נמצא במצב כזה שאתה מחויב לעשות את אותו מעשה, שהמעשה כשהוא לעצמו מאופיין כטוב. זה חילוק אחד. עכשיו, אנחנו לא נבוא ונאמר, כיוון שקדוש ברוך הוא ציווה אותך על העשייה, אשר על כן העשייה הזאת היא חיוב עליך ואתה לא יכול להימלט ממנה. כי אם היינו מגדירים את זה באופן הזה, אז יוצא שכל מצווה הייתה נכנסת תחת הקטגוריה של טוב מחויב. אלא, מאחר שהמעשים הללו שנמנים פה הם לא מעשים מסוימים, מה שאין כן, גם זה לא בדיוק מסוים, אבל אנחנו נראה שאת בהקשר שלנו זה כיבוד אב ואם, אדם יכול לכבד את חברו, יכול לכבד מי שגדול ממנו בחוכמה, או מי ש... זקן יותר ממנו, שיש לו גם כן איזשהו צד של מחויבות, של כבוד, אבל יש הבדל גדול בין אם אדם מכבד את חברו, לבין אם אדם מכבד את הוריו. כיבוד הורים זה טוב מחויב, במובן הזה שאם הוא לא עושה אותו, הוא רע. והאדם בוודאי, או רשע, הוא לא נכנס תחת קטגוריה צדיק בכלל, זה דבר פשוט שהשכל מחייב אותו, הדעת מכרעת אותו, ולכן אדם מחויב בו, אבל עשייתו, אם עשית אותו, עשית טוב. זה קטגוריה אחת. הקטגוריה השנייה היא גמילות חסדים. כמו שראינו בעבר, גמילות חסדים אין שום מחייב שתעשה אותו. זאת אומרת, אדם צריך לגמול חסדים, אדם מחויב במצוות גמילות חסדים. אבל גמילות חסדים בצורתה היותר נאותה והטהורה, היא במקום שאתה רודף לעשות חסד. וכמו שהגדרנו בשיעורים הקודמים, על פי מה שמהר"ל כתב בפרק הראשון, גמילות חסדים לפי התכונה העצמית שלה, זה בו האדם מעצמו מתנדב להיטיב לזולת, כאשר אין לזולת שום תביעה עליו. מה שאין כן בכיבוד הורים, על כל פנים יש תביעה, בין אם היא מפורשת, בין אם היא לא מפורשת, של ההורה כלפי בנו באשר הוא הביא אותו לעולם הזה. וזו תביעה שהיא...
לא מחמת התביעה הוא חייב לכבד את תורה, אלא מחמת גזירת הכתוב, אבל גזירת הכתוב מסתמכת על איזשהו עניין שאביו ואימו הביאו אותו לעולם הזה, ומצד זה הוא מחויב בכבודם. אז אם כן, גמילות חסדים זה הצד השני, שמי שאתה גומל לו חסדים, אתה לא מחויב לו בכלל. המצב השלישי הוא המצב הבעייתי, מה שקוראים מצב הביניים. מה חייב אותך להביא שלום בין אדם לחברו? מבחינת האדם וחברו שנמצאים במריבה או בין איש ואשתו, הם לא, אין להם תביעה עליך, בדיוק כמו שאם גמלת חסדים עם עשיר, עזרת לו, ראית אותו שהוא בצער, הלכת וישבת את דעתו ופייסת אותו וכנחה לו, ודברים האלה, זה לא מחייב אותך יותר מזה. אז אם באנו לדון על המחייב, אביו ואימו, באשר הם הביאו אותו לעולם הזה, יש להם איזשהו סוג של אתה מחויב כלפיהם. אבל הבאת שלום בין אדם לחברו, או בין איש לאשתו, וגמילות חסדים למישהו, שניהם אתה לא מחויב עליהם. אז אי אפשר להגיד שהוא מצב ביניים, בין מי שאתה מחויב לו ובין מי שאתה לא מחויב לו. לכן המהר"ל צריך לחפש אופן שלישי. ומה האופן, מה הפתרון שלו? אומר המהר"ל, אשר אינם חיוב גמור כמו החלק הראשון, ואינו חסד גמור כמו החלק השני, אבל הוא כמו ממוצע, ושימו לב איך הוא מנסח את זה, שהטוב הוא ראוי, אבל אינו מחויב, רק אם לא עשה הטוב ההוא, היה כאן פחיתות בעולם. מדוע? הבאת שלום. שלום זה המצב הנאות, המצב הראוי, כאשר אנשים נמצאים בשלמות זה עם זה. זה מצב שבו המציאות מתמידה על הטובה שבדרכים. אם הם נמצאים בשלמות. אנחנו מדברים על מערכת יחסים בין בני אדם. זאת אומרת, חברה או כל תא שמורכב מאנשים, זה יכול להיות התא המשפחתי, יכול להיות התא הקהילתי, עיר, מדינה, כאשר האנשים או בקהילה, אנשים נמצאים בה במצב של שלום, הם שונים זה מזה. יש להם דעות שונות זו מזו, אבל הם מכבדים את זה, זה, את זה, ויתרונו של האחד משלים את חסרונו של השני, וכל אחד מכיר במעלתו של זולתו, לא מתוך זה שהוא צריך להיות כמוהו, אלא שהוא צריך להיות מה שהוא, והוא צריך להיות מה שהוא. וכאשר כל אחד נותן מקום לחברו שכל אחד מבטא, או מביא את הקול המייחד אותו, אז האנשים מבינים שיש אצל זולתי מה שאין אצלי, ויש אצלי מה שאין זולתי, ואנחנו ביחד יכולים להביא לידי השלמה. גם כאשר יש מחלוקת, זאת מחלוקת לשם שמיים שסופה להתקיים, מפני שכל אחד מכיר באפשרות או בלגיטימיות של הדעה האחרת. ומכיר גם בדרכי ההכרעה, שדרכי ההכרעה לא אומרים אני צודק ואתה טועה, כי אני אמרתי את מה שאני אמרתי ואתה את מה שאתה אמרת. כמו דרכי ההכרעה בליברליזם, הנאו-ליברליזם, כמו שקורה היום, חברות היותר ליברליות, ההכרעה היא מי שלא חושב כמוני, אין לו זכות לחשוב, ולכן מבחינה ליברלית אני משחרר אותו ממחשבת העיוועים המהלכת עליו, באשר הוא בן חושך או בן אופל, לא איך שתוקרו לאנשים האלה, כן, שהם כולם נוגדים את הקורטים, את הענף שעליו הם יושבים, אנחנו לא נעריך בדוגמאות קונקרטיות, כי הן מפוזרות על פניו קל לומר, כל יום אתה יכול לשמוע עיוולת כזאת או אחרת מפי מישהו וחושב שהוא בא להציג את הליברליות היותר נאותה, ולצערנו הרב הדברים הללו מתחילים באנרכיסטים יהודים, אבל לא ניכנס להיסטוריה של הליברליות. זאת אומרת, אני מדבר על המאה ה-20, לא המאה ה-18-19. טוב, נחזור לענייננו. אם כן, יש לנו פה בעיה, איך אנחנו מגדירים את מצב הביניים? אז כמו שאמרנו קודם, השלום זה המצב הנאות. כאשר יש מריבה, חוסר שלום, חוסר כבוד, יש פחיתות. הפחיתות הזאת היא אמנם בתוך אותה מסגרת, אבל באיזשהו מקום פחיתות במסגרת אחת מקרינה על הסביבה כולה. ולכן האדם שרואה חוסר שלמות, יש תביעה מצד הבאת המציאות, העמדת המציאות על הטובה שבדרכים, להשלים את אותו חיסרון. זה מה שכותב המהר"ל בממוצע, שהם כשלעצמם אותם ניצים, או אותם אלה שאין שלום ביניהם, אין להם תביעה עליך, אבל היעדר השלום שביניהם הוא זה שקורא לך לבוא ולהשכין שלום. מפני שהיעדר השלום היא פחיתות במציאות, והאדם יש לו אחריות, לא רק כלפי הווייתו בעולם, אלא כלפי החברה שבו הוא נתון, או כלפי
אחרים שהם יהיו במצב של שלמות. אלא שפה בוקעת ועולה השאלה, מה החילוק בין הבאת שלום בין אדם לחברו לבין גמילות חסד? אתה רואה אדם שנמצא במצב של חסר כלשהו, לצורך העניין עשיר, לא אני, אפילו אני, אתה רואה אני, אין לו מה לאכול, אתה צריך לתת לו מה לאכול, יש לו מה לאכול, אבל הוא חסר, יש לו צער, אתה בא ומנחם אותו, מסייע אותו, מבקר אותו כאשר הוא חולה, יש בו צער, הוא לא נמצא במצב קריטי שיש לו חובת פיקוח נפש, אבל מצד שני הוא לא במצב של שלמות, הוא לא במצב טוב, מצב רע, רע נפשי, רע גופני. למה הרוע של האדם הפרטי או מצב או החסר שבו נמצא הפרט, זה עצמו לא תובע אותך להביא אותו לידי איזושהי השלמה, בעוד ששלום בין אדם לחברו כן תובע אותך, את זה אין תשובה במערב. הוא לא עונה על הדבר הזה. במילים אחרות, מה ההבדל בין עשיית חסד לבין הבאת שלום? אז כמובן, הבאת שלום מניחה חברה, הרי אדם לא יכול להיות במאבק, הוא יכול להיות לא בשלום עם עצמו, וזה רק הטלת מושג חברתי על חלקי האדם עצמו, כן? זה, טוב, זה העניין של הבאת שלום, מניח חברה, ומסתבר שלאדם יש אחריות כלפי החברה, הרבה יותר מאשר כלפי אדם בודד, אדם שאדם בודד מחסדו, מחסדו של האדם הוא להיטיב עמו, כמו שהקדוש ברוך הוא גומל חסדים מה הוא רחום, מה הוא חנון, אף אתה יהיה חנון, דיינו חונן למי שלא מגיע לו, או למי שאין לו תביעה עליך. אבל, ולא משיקולים של אני אעשה לו כדי שהוא יעשה לי, אלא החסד הזה הוא חסד שאתה מיטיב איתו מפני שיש בך את הרצון שלא יהיה טוב. אבל אין לי חיוב שלא יהיה טוב, אבל יש לי חיוב שלא יהיה רע, שלא תהיה מריבה בין אנשים. ואף על פי כן, עם כל הדיבור הזה, הדברים הללו לא חתוכים עד תומם. כי יש מצבים שבו אתה רואה אדם שנמצא במצוקה, אתה חייב לעזור לו. יש בחינת לא תעמוד על דם רעך. יש בחינה שאתה רואה אדם שעומד על סף חולי או דברים מעין אלה, יש דין באשב אותו לו. אתה רואה אדם מטובע בנהר, או מגיע לו נזק, אתה חייב, מחויב על פי דין, למנוע ממנו את הנזק. אשר על כן, כל אימת שאנחנו מדברים בסילוק נזקים, שם הדבר לא נכנס תחת קטגוריית הגמילות חסדים, זה ייכנס תחת הקטגוריה של הבאת שלום, ואדרבה, זה יותר מחויב מזה, שאם הוא עומד כנגד ונותן לנזק לבוא על חברו, הוא עובר על איסור דאורייתא, שלא תעמוד על דם רעך ודברים מעין אלה. אם אדם יודע שליסטים באים עליו, או שבאים להפסיד לו ממון, או שהוא רואה נזק של השבת ממון, יש לו חובת השבת עבדה בעניין הזה. מי שעומד מנגד, עובר עליו שלא תוכל להתעלם. מה זה משנה אם זה עבדת ממונו, שאתה רואה שהממון שלו הלך ליבודו, אתה רואה שהשדה שלו עומדת להתקלקל, או כל איזשהו קלקול אחר בא עליו. אתה רואה שאדם הולך להזיק לעצמו, יש לך חובה להפריש אותו מן האיסור. החובה הזאת היא לא, היא אולי גמילות חסדים ברמה הרוחנית, אבל היא חובה הלכתית, לא ת, כתוב, לא תישא עליו חטא. הוכח תוכח, תמיד תכף, לא תישא עליו חטא. עד כדי כך שאני צריך למנוע אותו מעשיית עבירה, לרדוף אחריו, למנוע אותו בעבריו, כמו שאומר רמב״ם בעשה, ברי שי. אז זה לא נכנס תחת הקטגוריה של גמילות חסדים. גמילות חסדים זה כאשר אתה רואה אדם במצוקה, או אדם מסכן, ואתה נותן לו משלך. אתה לא חייב לתת לו כלום. אין לו תביעה עליך, לא עשו, הוא לא עבד אצלך, אתה בא ומסדר לו עבודה. במקום שישב וילקט, יאסוף כסף, אתה מסדר לו צדקה, זה גמילות חסדים ברמות היותר גבוהות שיש. אתה נותן לו עיצה טובה כדי לחלץ אותו מאיזה מיצר. אתה לא חייב. אבל בזה אתה מביא את האדם למצב טוב יותר מהמצב שהוא נמצא בו. זה גמילות חסדים. כאשר אתה משלים בין שניים ומחזיר את השלום ביניהם כמו שהיה לפני המריבה, זה הבאת שלום. אז באופנים האלה אנחנו יכולים פחות או יותר להגדיר שזה מצב הביניים, שבין מה שאתה מחויב, לבין מה שהמציאות מחייבת אותך, שנעשתה פה פחיתות, לבין מה שאתה מביא טוב אל האחר, לא שהמצב שלו הוא מצב נתון, כמצב של פחיתות, ואתה מוסיף טוב אל מצבו. אז אם כן, אלה שלושה העניינים, שכל שאר ענייני גמילות חסדים או בן אדם לחברו נכנסים תחת הקטגוריות הללו, מדברים כמובן במצוות עשה, כי מצוות לא תעשה זה פשוט, שהם נכנסים בקטגוריה של מה שאסור לך לעשות.
אז אומר המהר"ל, לפיכך כנגד אלו שלושה חלקים אמר כיבוד אב ואם, שהטוב אשר הוא עושה לאב ואם וכיוצא בזה הוא חיוב גמור מאוד, והוא במידת הדין. והפך זה גמילות חסד, כי גמילות חסד הוא אף לעשירים, ודבר זה לא חיוב עליו כלל, שהרי נקרא חסד, והוא חסד גמור, שאתה נותן, חסד במובן הזה שאתה נותן לו מה שאין לו, אתה מוסיף לו. הוא נמצא במצב של מצב נתון, אתה מוסיף לו, ועל ידי כך אתה משפר את מצבו, מחלץ אותו מהעמדה שהוא נמצא בה לעמדה יותר טובה. והשלישי, הבעת שלום, שהטוב הזה אינו מחויב שיעשה, זאת אומרת מצד הניצים, אין הם לא יכולים לחייב אותך, מכל מקום הוא קצת חיוב. לגודל רעות המחלוקת, כאשר המחלוקת בעולם הוא מארס המצב והבניין לגמרי, לפרח מוטל עליו לרדוף שלום, ודבר זה יותר מחויב מגמילות חסדים, ולא חיוב כמו כיבוד הבאים. אילו הם שלושה דברים, ותחת שלושה מיני חסד אילו, אז הוא חוזר עוד פעם, או שהם חיוב גמור, או שהוא חסד גמור, או שהוא ממוצע בין אילו שניהם, תחת אילו הם שאר חלקי גמילות חסד. לפיכך, אל תטמע, אם ברייתא של אילו דברים שאוכל פירותיהם בעולם הזה, תנא יותר, זה מה שאנחנו אומרים בבוקר, כן, בברייתא הזאת, תנא יותר מן אילו שלושה, כי שם שנה כל החילוקים, והתבאר גם, כל זה גם כן בנתיב השלום. אז עד כאן הוא הסביר את השלושה הראשונים, עכשיו הוא עובר להסביר מה זה הקרן קיימת לעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא, ויש לו פירות בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, ושאני צריך להקדים הקדמה אחת. יש מחלוקת בגמר מסכת קידושין, עם שכר מצווה בהי אלמה איקה, או שכר מצווה בהי אלמה ליקה. אמר רבי יעקב, שכר מצווה בהי אלמה ליקה. נחלקו גם כן, המחלוקת הזאת, מי יודע להביא ראיות, אנחנו אף אחד לא בא, חזר משם לדעת, אבל כל פנים לפי תכונת הכתובים ולפי מסקנת התלמוד, הרמב״ם העלה ששכר מצווה בהי אלמה ליקה. עניינו של שכר המצווה, זה שכשאדם עושה את רצון השם, זאת אומרת לפי דרכו של המהר"ל, אדם עושה את רצון השם, הוא מזכך את נפשו שיש לה הכנה אל העולם הבא, הוא מכין את שיעור קומתו הרוחני באופן שהיא תדבק בזוהר העליון, שיזהיר בו באדם באשר הוא מגלם את עשיית רצון השם, השכר הזה הוא בעולם הבא, ותו לא. הדבר הזה לא משנה אם עשית את רצון השם בזה שרקדת לפני החתן והקלה, או שגמלת חסדים, נתת צדקה לעני, עשית רצון השם בזה שנענעת לולה, ואכלת מצב, עשית מצוות בן אדם לחברו, התפללת, לבשת ציצית, הנחת תפילין וכיוצא בדברים האלה. בכל המעשים שאתה עושה מפני שעשית את רצון השם, אז אתה, יש לך שכר, תיקנת איזושהי בחינה, או גילמת באיזשהו, בעצמך איזושהי בחינה, שחל עליך תיקון באותו, באותה בחינה של רצון השם כפי שנתגלתה בעולם. כן, אפשר לפרט את זה יותר לגבי האיברים הרוחניים של האדם וכל זה, אבל לא נכנס לזה. כל הדברים הללו שייכים לעולם הבא, לא שייכים לעולם הזה. מפני שהגילוי או ההבנה והמשמעות, עשיית רצון השם, הדבקות, היותר עליונה בשכינה, היא תיעשה כאשר האדם הוא מזוכח לגמרי, דהיינו העולם הבא, אחרי תחיית המתים לפי דרכו של המהר"ל, הרמב"ן וסיעתם, אחרי תחיית המתים העולם מזוכח, נקי, האדם יכול לקבל, את אותה הערה אלוקית באשר הוא דבק באותה רצון אלוהי בזוהר העליון. אבל אם זה כך, מה המשמעות פירותיהם בעולם הזה? הרי שכר מצווה בהי אלמה ליקה. עכשיו אנחנו יודעים שכתוב בפסוק משלם אל סוניו לעבידו לא יאחר לשלם לו, אומר אונקלוס על אתר, שמעשיהם הטובים של הרשעים הוא משלם להם בעולם הזה כדי להיפרע מהם בעולם הבא. כי אל, כי השם צדיק, אין עוול, צדיק וישר הוא, לכן כל מי שעשה, עשה. עכשיו, מה משמעות קבלת שכרם של הרשעים בעולם הזה על המצוות? כיוון שמבחינתם העולם הבא, הם חיים את העולם הזה. זה העיקר והנוף שלהם, זה בעצם מה שמעניין אותם. אז לפי מעשיהם, ולפי ההשקפה שלהם, הקדוש ברוך הוא נותן להם את מה שהם מחשיבים כעיקר, בדרך שבה אדם רוצה ללך,
מוליכים אותו. אם עיקר עניינו של האדם זה הווייתו בעולם הזה, את זה הוא מחשיב כדבר העיקרי והערכי, הדבקות בהשם זה דבר שלא מעניין אותו כהוא זה, אף על פי כן הועיל ועשה את רצון השם. אז הקדוש ברוך הוא מעניק לו שכר לפי הבנתו, ולפי הדרך שבו הוא רוצה להילך, לכן הוא מקבל שכר בעולם הזה. בעולם הבא הוא מגיע אבוד, כלום, ריק. כאשר הוא באמת, כאשר נשמתו ניטלת מן העולם הזה, והוא עומד בפני החיים האמיתיים, ומתגלה לו האמת, מפני שהעולם הזה הוא לילה, והעולם הבא הוא יום, אז כאשר שר הלוט מעל החשיכה, והחומריות שבו מסתלקת, והוא עכשיו פתאום קולט מה המשמעות מעשיו של האדם בעולם הזה, זה הגיהנום שלו. כמו שכתוב אמר, יש לו כשאין גיהנום לעתיד לבוא, אלא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה. צדיקים מתעדנים בה, ורשועים נידונים בה. הוצאת חמה מן הרתיקה זה הגילוי של החיים האמיתיים. מה היה בידך והפסדת? אין לך גיהנום יותר גדול מזה, כי הדבר הזה הוא חסר תקנה. אז זה מספיק לענייננו. אז אם כן, השאלה העולה היא מה משמעות פירות בעולם הזה למי ששכרו בעולם הבא. פרש בגמרא, ממשיך המהר"ל ואומר, פרש בגמרא, הטעם מה שאילו מיוחדים שאוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, מפני שהוא טוב לשמיים ולבריות. והמצווה שהיא טוב לשמיים וטוב לבריות, כמו זאת יש לה פירות, כי השם יתברך הוא עיקר הכל, והבריות אשר ברן נחשבים כמו פירות. לפיכך, טוב לשמיים וטוב לבריות, יש לו קרן ויש לו פירות. איזה הסבר זה? מה הוא אמר? חוץ מאיזושהי הקבלה בין הקדוש ברוך הוא בין העולם הזה, שהקדוש ברוך הוא עיקר והעולם הזה הוא פירות, שהקדוש העולם הזה היא בריאתו של הבורא, והרי בריאתו או יצירתו של היוצר היא פרי היוצר, כך שהעולם הזה הוא כביכול פירותיו של הקדוש ברוך הוא שהוא עיקר, והאדם העושה מצוות יש לו עיקר, באשר הוא עשה את רצון האל יתברך, שהוא דבק בעצמותו, ויש לו פירות מפני שהעולם הזה הוא פרי של הקדוש ברוך הוא. מה פשר ההקבלה הזאת? במקום אחר המהר"ל מדבר על פירות המצווה. כמו שאנחנו יודעים, שכר מצווה מצווה, מצווה עושה פירות. מצווה שהיא בין אדם לחברו עושה פירות, שמביאה הטבע בעולם הזה. או כמו שאומר הרמב״ם בפירוש המשנה, שהפירות, כמובן ששכר מצווה בעיה על מלאכה, אי אפשר להגיד שלאדם יש שכר, במובן של שכר העולם הבא, זה מופקע. עכשיו, מה שאדם מקבל בעולם הזה בהגדרה הוא לא שכר. לכן פירות ושכר הם דברים הם לא דברים באותו מישור בכלל. חייבים להיות במישור אחר לחלוטין. אשר על כן, הפירות זה התועלת שבאה לעולם, והאדם אשר נמצא בעולם, התועלת שיש לו מעובדה שיש בעולם תועלת. כן, זה הפירות, אצל הרמב״ם זה די מינימליסטי. זאת אומרת, אם אדם מקווה להתעשר מן הדברים האלו, הוא לא מתעשר. אבל אם אנחנו נסתכל בפסוקים, כתוב למה אני טוב לך, אם הבאת טוב לאחר, טוב לך. אם אתה רודף צדקה וחסד, תמצא חיים צדקה וכבוד, כבוד פירושו של דבר שאתה תמצא את הגילוי, עשית טוב עם הנפש שלך. לך יש טוב, באשר טוב לאחרים, לאדם עצמו יש טוב. זה עיקר הפירות של העולם הזה. כאשר אדם מביא שלום בין אדם לחברו, אם הוא מצפה לקבל מהם משהו, הוא לא גומל חסדים. בעצם הוא סוחר. הוא אומר, עשיתם לי, תשלמו. אני עשיתי עבורכם, תשלמו לי. אז לאדם, במקרה כזה, הוא לא עושה שום מצווה. אבל במקרה שאדם שמח בזה שיש שלום בין האחרים, השלום בין האחרים הוא עצמו הפרי שיש לו לאדם. מלבד זה שמידותיו מתקנות, ונעשה לו טוב לאדם, כי לאדם טוב כאשר הוא מטיב לאחרים. זה אחד התכונות היותר נאותות של הנפש, כמו שכתוב, על רשע, נפש רשע יבטא, נפש רשע יבטא רע, הרי אצל הצדיק מי שעושה טוב, טוב לו. ולכן זה הפרי של המעשה הטוב. עכשיו נחזור לעניינים של המהר"ל, הקדוש ברוך הוא עיקר, והעולם הוא הפרי שלו, הרי אין לך הטבה יותר גדולה, מעצם בריאת העולם, כמו שראינו בתחילת הספר, בתחילת הנתיב, עולם חסד יבנה, הבריאה עצמה היא ההטבה היותר גדולה, כן? מנקודת ראות של הברואים, ההטבה הגדולה ביותר שיש, זה שהם ברואים.
אין דבר יותר גדול מזה. אנחנו לא דנים אף פעם בנקודת ראותו של הבורא, מפני שהיא לא ניתנת לנו מחוץ לעולם, אבל מנקודת ראות אימננטית, היותנו קיימים, זה הטוב הגדול ביותר שיכול להיות לנו. על מצע הדבר הזה, יש טובות ויש רעות, יש עניינים אחרים, אבל עצם הבאתנו לכדי מציאות, זה הטוב. אם כן, אם הקדוש ברוך הוא עיקר, והעולם הזה הוא פרי, העולם הזה כפרי של הקדוש ברוך הוא הגילוי היותר טוב שיש. ואשר על כן, האדם העושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, והרצון הזה פועל גם לשמיים וגם לבריאות, הרי הטוב של האדם לבריאות הוא בעצם העובדה שהוא מתמזג עם הפרי של העולם, או עם העולם הזה, שהוא עצמו ההטבה האלוקית. ולכן האדם בזה מהלך בדרכו של מקום על שתי בחינותיו, כמו שהקדוש ברוך הוא היטיב, וההטבה הזאת היא בבריאת העולם, כאשר האדם מיטיב לו עצמו יש טוב, מפני שהוא דבק באותה מידה שהקדוש ברוך הוא הביא לעולם, הביא את העולם לידי מציאות עם מידת הטוב. זה הפרי שיש לו, וזה שונה מאשר השכר, כי השכר הוא על עשיית רצון השם. והפרי הוא על זה שהאדם, באשר הוא דבק בטוב, הטוב פועל אצל האדם טוב, כמו שאמרתי קודם, זה משהו אחר, וזה טוב בעולם הזה. וזה מביא את האדם לידי זה, שכמו שראינו בשיעור הקודם, הוא מסתופף תחת כנפי השכינה ועוד אילו תיאורים נפלאים, שאדם נמצא במצב של שמחה מתמדת, שלמות נפשו הקרויה כבוד, למען זה מחר כבוד, כבוד זה הנפש, כמו שכתוב, נמצא חיים צדקה וכבוד. צדקה, אדם שעושה צדקה ימצא צדקה. אם אתם תרגמים את זה כפשוטו, זה אדם שנתן מעות לעני, יקבל צדקות כמו יעשה עני ויקבל, אבל זה לא כך. הצדקה שהוא יקבל, זה הצדקה הגדולה ביותר שהוא עושה עם הנפש של עצמו. כמו שהרמב״ם במורה, בג' נון ג' אם אני לא טועה, או ג' נון ד' כשהוא מדבר על ולך תהיה צדקה לפני השם אלוקיך, אני הרי שאמרתי לכם את זה, לגבי מי שמחזיר משכון לעני. אם אין צדקה, המיני לבעל חוב שקונה משכון, מה רבי צחק, מיני לבעל חוב שקונה משכון, שנאמר ולך תהיה צדקה לפני השם אלוקיך, אם לא קונה צדקה מיני, הרי אתה מחזיר לו את שלו? לא, כיוון שאני מחזיר לו משהו קנוי לי, אני עושה איתו צדקה. אז על פניו, אני עושה איתו צדקות. הצדקה שאתה עושה, זה צדקה עם נפשך. שאתה מאזן את מידותיך. אז זה עושה צדקה, ימצא צדקה, חיים צדקה וכבוד. חיים זה העולם הבא, צדקה וכבוד זה העולם הזה. כבוד זה השלמת הנפש. צדקה זה תיקון המידות. אשר על כן, זה הפרי. מתקדם עוד קצת. לפיכך טוב לשמיים וטוב לבריאות, יש לו קרם ויש לו פירות, וראוי שיהיה שלום ומשהו טוב לבריאות בעולם הזה. כי הרי אין שלום אלא בעולם הזה. אלא אם כן אנחנו מעתיקים את המושג עושה שלום במרומיו, או שלום בין חלקי האדם, שזה העתקת המושג מהמשמעות הבסיסית שלו. וכיוון שבעולם הזה השכר הוא משהו טוב לבריאות, הוא בעולם הזה גם כן. אבל משהו טוב לשמיים שכרו בעולם הבא, כמו שראוי להיות. קטע האחרון במשנה, ואמר תלמוד תורה כנגד כולם, ביחד. למה? עכשיו בשיעור הקודם ראינו שמי שאין לו אלא תורה, או מי שעוסק בתורה ולא בגמילות חסדים, עליו נאמר ללא אלוהי אמת. אבל אמרנו שהעיסוק בתורה מביא לידי גמילות חסדים, כמו שהתורה תורה מביאה לידי כל העניינים הללו, והתורה היא תורה על מנת לעשות. ולכן אדם שדבק בתורה דבק גם במעלת הטוב שבתורה, הדבקות היא כאשר התורה מפעילה את האדם שהוא נעשה מרכבה לעניינים הכתובים בתורה, לא כאשר הוא לומד ולא עושה. ואז זה נאמר תלמוד תורה כנגד כולם ביחד, כי התורה היא טוב בעצמה והיא טוב לעולם הזה, כי על ידי התורה שהיא שכלית, קונה האדם השכל. וזה מעלת האדם ושלימותו. כן, השכל זה ההוצאה מן הכוח אל הפועל של הכוחות, מה שהקדוש ברוך הוא טבע באדם על ידי, שהוא דבק בשכל האלוקי שיש בתורה. כי האדם הוא עיר פרא. ורק על ידי שהוא דבק בשכל התורני, השכל שלו הולך ומזדקך, עד שיוצא ממדרגת בהמה ונעשה האדם. זה המודל. ולא שהתורה היא שלמות לבעל התורה בלבד. נשים, הייתה שלמות לבעל התורה בלבד. איך זה כנגד כולם? הרי בעינן, טוב לשמיים, טוב לבריאות ולעיקה. אומר המהר"ל, לא שהתורה היא שלמות לבעל התורה בלבד.
רק ישלמות אל הכל, כי ממנה הכל מקבלים חוכמה ושכל, כי אדם שלומד חייב ללמד. אדם שלומד חייב ללמד, לשמור ולעשות. הוא חייב, העשייה של האדם איננה רק את משהו, המינימום שהוא מחויב בו, וחייב לעשות את בחינת הטוב כפי שמתבטאת בתורה. כן, הדבק בתורה פועל אל החברה, אל האחרים. ולכן, לכך אמר שלא שלושה טובים לבריאות, כך התורה טובה לעולם, לכן יש לה גם קרן ופירות. ואין לומר בתורה חלק, כי הרי אמרנו שאלה שלושה חלקים, המחויב, הלא מחויב כלל והאמצעי, משהו ביניהם. אבל התורה אי אפשר להגיד לה חלק, יש לה את כל החלקים, אדם מחויב ללמוד. אבל בין הלימוד לבין האופן שבו הוא מיישם, יש הרבה מדרגות. לכן מי שדבק בתורה בשלמות, תלמוד תורה, בשלמותה היא כנגד כל המדרגות, אין לה חלק. כי החלק שייך לגשמי כאשר ידוע, ותלמוד תורה כנגד כולם. כך אמרו בירושלמי, כל חפצים לא ישבו בה. כתוב בפסוק אחד אומר, כל חפציך לא ישבו בה, וכתוב אחד אומר, כל חפצים לא ישבו בה. חפצים זה חפצי תורה, חפציך זה חפצי אדם באדם. וכל חפצים הם המצוות אינם שווים לדבר אחד מן התורה, או פירשנו בזה. מי שהתורה היא שכלית, והדבר שהוא שכלי אינו חלק. לכן המצוות, אף על פי שמצוות התורה, מפני שאדם עושה אותם בגוף, אשר הגוף הוא גשמי, לכן שייך בזה חלק, אבל הדבר שהוא שכלי אינו חלק. לכן כל המצוות אינם שווים לדבר אחד שבתורה. זאת אומרת, הדבקות בתורה היא הפסגה או המעלה יותר עליונה של האדם. כל מצווה היא מגלמת גילוי מסוים של התורה, חלק שיש בזה, אין בזה, יש בזה, אין בזה. אבל כל המצוות של התורה הן כולן מכוונות לדבר שהוא מעבר לאותן מצוות, שזה השכל של התורה. כאשר האדם דבק בשכל, ממילא יוצאים ממנו, כאשר הדבקות הזאת היא דבקות שכלית שבאה לידי ביטוי גם בעולם המעשה שלו, בעולם המעשה שלו כבר הוא מלא, כל המעשים נובעים מאותו שכל של התורה, הם לא מעשה א', מעשה ב', מעשה ג'. ושאין כן המצוות, הם בפרט לפי התפיסה שעשיית המצוות היא מביאה לידי תיקון האדם, אז האדם מתעסק בחלק זה, בחלק זה, בחלק זה, ולאט לאט הוא מתקן את נפשו. כאשר הוא עוסק בדבר שהוא כללי, נפשו מתקנת וממנה נובעים העשיות הפרטיות, לכן התורה היא לא חלק, אלא בחינת הכל, כפי שהוא מנסח. ורק נסיים את הפסקה הזאת. פירשנו בזה בני שהתורה היא שכלית, והדבר שהוא שכלי אינו חלק, לא כן המצוות, אף לפי שמצוות התורה. ומי שאדם עושה אותם בגוף אשר הגוף הוא גשמי לכן שייך בהם חלק, אבל הדבר שהוא שכלי אינו חלק. לכך כל המצוות אינם שווים לדבר אחד של תורה, מזה הטעם אמר גם כן, ותלמוד תורה נגד כולם, או כנגד כולם, כי לעולם השכלי אין שייך בו חלק, לכן תלמוד תורה כנגד כולם, ולמצוות שייך להם חלק שאין גמילות זה כמו זה. וכן האדם אצל המהר"ל, אדם שהוא מזוהה עם התורה, הוא נקרא שכל. אבל הוא נקרא שכל לא בגלל היכולת הקוגניטיבית שלו, בני שהוא חי במגדל השן או באיזה אולימפוס פילוסופי, כמו שסבר אבן בג'ה, אבו בכר, אל-צייג, אחד מגדולי הפילוסופים הערביים, שהעמיד את האידיאל הזה, למרות שהרמב״ם העריך אותו בקטע הזה, הוא לא העריך אותו, אלא כמו שהרמב״ם כותב במורה, באלף נודלת, על תפקידו של האדם, אחרי זה לרדת אל העולם, ולהשפיע מכוח מה שהוא השיג בעליונים, זה בחינת סולם יעקב, מלאכים עולים ויורדים.